חברים שלי, היום ביוטיוב אני אעלה את הילד המציקן הזה ביוטיוב שלי ותשימו עליי לייקים. חברים שלי, הנה הוא יורה עליי. חברים שלי, הנה הוא יורה עליי. שלום כולם. שלום. הנה העין הזה ששם, רואים, הנה שם עם ילדים, ליד אמנו מגושה, הם מציקים לנו ואני רוצה לעשות עליהם סרטון למשטרה. הנה הוא לאן שהוא נעלם. רגע, מה אחי הוא הולך היום לפסטיגל? זהו? זהו? כולם זמרות? זהו? חברים שלי, זהו. הנה שם הוא ליד המגלשה. חברים שלי, זהו, הנה הוא עם הרובה. חברים שלי, הנה הוא, זהו. הנה הוא. אני לא יודע לשלוח. הנה הוא שם. הוא שם, חברים. חברים, דקה אני חוזרת. הנה עוד שנייה אנחנו מסיימים את הסרטון, וזה הילד שמציק לנו, אני לא מפחד אותו, והוא חושב שהוא יעשה לנו משהו קרייזי. יאללה חברים שלי, אם אתם רוצים תכתבו בתגובה. וזה הבעיות שלו, שהפיסקה שלו קטנה, אז בגלל זה אני לא חבר שלו. יאללה, כולם ביי.